שוחד, תל אביב, משוקן עד לברונקס, מסלאמה לברוקלין. עכשיו אני כי הוא הלך כמו ארקדי דוכן. כולי הפוכים, הדיזל והסקנק, משחק בטקסט כמו שזקנים משחקים בטנק. זה ה-4-2-0 סגב ביג פאפה של הגרפה, נג צ'מפה על הרמפה. ההוא שלא צריך רישיון ליחטה, יש לו רישיון לשחטה. זאת אסמכתה, לדפוק את הבנק ואז תסמכת בזמן התנחת, בחשבון לא לקחת. כרישים בכבישים סוענים, ואת ההבדל בין מקצוענים לצוענים. שולט בסקט יותר מסין בטיבט, על הסט מדרגות וגם על הפלט, באמת תמיד בא לתת. ה-4-2-0 סגב שין ג' ב', שולט בסקט יותר מסין בטיבט, על הסט מדרגות וגם על הפלט, באמת תמיד בא לתת. ה-4-2-0 סגב שין ג' ב'. משחק הראפ כמו קדאווה, אאווה, יגיד מי שינסה מולי עוד חאווה. קאווה, בנגה, בנג מלא בשנגה, מסוכן כמו לשחק בג'סי כהן סטנגה. סימטה סינטה בפיתה, אימתה, לא קולט זה יסתיים כמו רמי וריטה. או משינה שין ג' ב', באמת מפרק אמסיס כמו כלי חרסינה. שולט בסקט יותר מסין בטיבט, על הסט מדרגות וגם על הפלט, באמת תמיד בא לתת. ה-4-2-0 סגב שין ג' ב', שולט בסקט יותר מסין בטיבט, על הסט מדרגות וגם על הפלט, באמת תמיד בא לתת. ה-4-2-0 סגב שין ג' ב'.